בוקר טוב, יום שלישי, מסכת קידושין, דף ב' עמוד א', בשעה טובה. אנחנו מתחילים מסכת קידושין. פרק ראשון של מסכת קידושין נקרא גם מסכת קניינים. זה אולי המקום לדון באחת השאלות אולי הכי מרתקות של המסכת הזאת, וזו ההבחנה בין קידושין לנישואין. כשהמשפט הראשון שמופיע בדף שלנו זה האישה נקנית. בהמשך הגמרא תדון בשאלה למה במקום אחר קוראים לקניין הזה קידושין. אבל כאן המשנה משתמשת בלשון נקנית. אז כמובן שזה מעורר הרבה מאוד שאלות ואנטגוניזם כללי לגבי כל טקס הקידושין. שהרי בצדק תבוא לאנשים ותשאלנה, האומנם האיש קונה את האישה? אז הגמרא תדון בלשון של קניין מול לשון של קידושין. אבל אנחנו נשאל גם ברמה המהותית יותר, הכיצד ייתכן שככה קוראים למה שקורה מתחת ל... זה לא מתחת לחופה, כי אצלנו זה מתחת לחופה, אבל לטקס הקידושין והאירוסין, האם באמת זה יש שם קניין? במה הוא קונה את האישה? היא לא הופכת להיות שלו, היא לא משרתת שלו, היא לא מחויבת לו לשום דבר. נזכור שאנחנו מדברים על אירוסין, אפילו לא על נישואין. הגמרא דנה כמובן בהרחבה, במושג קניין, בהקשר של... מכיוון שרוצים להשתמש בכסף, אז ממילא משתמשים בלשון של קניין. בניגוד למקום אחר שבו השתמשו בלשון של קידושין. אלא שהיא גוף הנותנת. יש כמובן כמה וכמה הסברים לנקודה הזאת. אני קודם כל רוצה לגעת אולי בזווית המחקרית של הפרק הזה. הדבר המדהים הוא שאחרי המשנה הראשונה שעוסקת בקידושי אישה, עוברים לדבר על קניין של עבד, עבד עברי ועבד כנעני. ואחרי שאומרים לדבר על קניינים של עבדים, עובדים לדבר על קניינים של חפצים ובהמות, וכן הלאה, זה הדרך. מה שכמובן מציף את השאלה, מה זה הדבר הזה? איך כל זה מתקשר אל מסכת קידושין? מדוע? זה לא איזה גמרא שבצורה אסוציאטיבית התגלגלה לשם. הרי מדובר על המשניות שרבי יהודה הנשיא ערך אותה. אז אחד ההסברים המעניינים הוא ההסבר המחקרי שבעצם פרק ראשון הוא פרק ששייך לברייתת הקניינים. וזה אולי נותן תשובה מרתקת לגבי המושג הזה של האישה נקנית בכסף ושטר ובביאה. דהיינו, היה פרק, נקרא לזה מסכת קניינים. כל המקומות שבהם אנחנו משתמשים בפעולה קניינית, חפצים, קרקעות וקידושי אישה. דהיינו, הפרק הזה לא בא לעסוק בביאור המושג המהותי ששמו קידושי אישה, ששם הכוונה היא שהולכים לקנות את האישה לאיזה עניין. הפרק עסק ביסודו במקומות שבהם משתמשים בקניינים. במקומות שבהם משתמשים בקניינים, אז בקרקעות קונים ככה ובזה עושים ככה, וכשעוסקים בקידושי אישה, אז עוסקים בקניין שנעשה על ידי כסף שטר וביאה. אבל לפי זה, בוודאי לא קונים את האישה, וזה גם לא מטרת הפרק, כי מטרת הפרק היא להראות לנו את הגיוון הגדול של ענייני הקניינים, המקומות, הסוגים השונים של קניינים שאנחנו משתמשים בהם. זה הסבר בעיניי מקסים לגבי המושג הזה של קניינים, בהקשר של קידושין, וממילא זה גם מבאר את את הסיבה מדוע נמצאות כאן במסכת תחומים אחרים שהם לא קשורים. כי באמת הפרק הזה היה פרק של קניינים, הוא לא היה פרק של קידושין במקור שלו. סתם ככה, כשמדברים על קניין, חשוב להבהיר נקודה אחת. אנחנו בדרך כלל רגילים שכשאנחנו עושים, קונים חפץ, to buy something זה לקנות אותו. אז אנחנו אומרים, אתה רוצה לקנות אישה, אז אתה זה. כמובן שזה לא נכון. המושג קניין הוא בראש ובראשונה מבקש לומר, אני רוצה לפעול משהו, אני רוצה ליצור איזושהי מציאות.
נוצר איזושהי מציאות שאי אפשר לחזור בה, שהיא קובעת איזושהי עובדה בשטח, שמהעובדה הזאת, אותה אי אפשר לתקן, אלא על ידי מעשה אחר. הפעם הראשונה שמופיע הביטוי לקנות משהו, קניתי איש את השם, זה אצל חווה ואדם שמתאר את התורה, את השם של קין. קניתי איש את השם. אז מה פירוש המילה קניתי איש את השם? עשיתי איש את השם, עשיתי איש עם אלוקים. כן, המשמעות של המשפט לקנות זה בעצם ליצור איזושהי מציאות שהיא בלתי הפיכה, לייצר מציאות מסוימת. זו המשמעות של קידושי אישה גם כן. שלום שלום.